תודה שהצטרפתם לסשן שלנו שיעסוק בקסטומיזציה של פאונדיישן מודל. אני זיו, מנהל קבוצת ארכיטקטים ב-AWS, והצטרפו אליי בהמשך הסשן שקד אולצמן, טכניקל אקאונט מנג'ר ב-AWS, ולינוי כהן, דאטה סיינטיסט באינטואיט. נדבר היום על גישות נפוצות להתאים פאונדיישן מודל לצרכים העסקיים שלכם. נראה אחר כך איך אמזון בדרוק יכול לעזור לכם להריץ תהליכים כאלה בצורה מנוהלת, ונראה גם דמו. בחלק האחרון של הסשן, לינוי תראה לנו איך עושים קסטומיזציה של פאונדיישן מודל באינטואיט. פאונדיישן מודל אומנו על כמויות אדירות של דאטה, דבר שמאפשר להם להבין שפה טבעית ולבצע משימות מגוונות כמו טקסט סמיריזיישן, קלסיפיקיישן, Q&A ועוד. הדאטה שהמודלים האלה אומנו עליו הוא דאטה גנרי, לכן הם לא מתאימים לכל משימה. זה יכול לבוא לידי ביטוי באיכות נמוכה של התוצאות שהמודלים האלה מחזירים. כדי לשפר את התוצאות של המודל, אנחנו נצטרך לבצע התאמות. למשל, להתאים את המודל לתחום מסוים שיכיר מונחים ייחודיים של התחום, כמו שפה משפטית או חשבונאית, ויענה תשובות מדויקות יותר. דוגמה נוספת היא להתאים את המודל ולשפר את הביצועים שלו עבור משימה ספציפית. למשל, אם נרצה שהמודל יחזיר תשובה בפורמט מסוים או במבנה מסוים, נצטרך להתאים אותו לבצע את המשימה הזאת. יש מספר אפשרויות להתאים פאונדיישן מודל, וההבדל ביניהם הוא במורכבות היישום, באיכות התוצאות, בזמן ובעלויות. הדרך הראשונה נקראת prompt engineering, היא יעילה ביותר ופשוטה ביותר. prompt הוא הקלט שאנחנו שולחים למודל, ובאמצעות שינוי והרחבת הפרומט אנחנו יכולים לשפר את הביצועים של המודל ולכוון אותו לתוצאה הרצויה. הטכניקה השנייה נקראת Retrieval Augmented Generation, או בקיצור רג, אם יש לכם מידע סטטי, תוכלו לאנדקס אותו ולבצע חיפוש סמנטי בהתאם לבקשה של המשתמש. את תוצאות החיפוש הרלוונטיות נצרף לפרומט שאותו נשלח לפאונדיישן מודל ונקבל את התשובה. בשיטה הזאת אנחנו יכולים לכוון את המודל לענות תשובה על בסיס המידע שצירפנו לו בפרומט. שיטה השלישית נקראת Model Customization או Fine Tuning, ובשונה מהשיטות הקודמות, בשיטה הזאת אנחנו משנים את המודל על ידי זה שאנחנו ממשיכים לאמן אותו על דאטה חדש. וכמובן, השיטה האחרונה, לאמן פאונדיישן מודל מההתחלה, משימה מורכבת מאוד, לוקחת חודשים ארוכים ועלויות של הגבוהות, והיא נחלתם של מעט מאוד חברות, כמו A21 Labs הישראלית, קוהיר, אנטרופיק, אמזון ועוד. בסשן הזה אנחנו נתרכז בשיטה השלישית שנקראת מודל קסטומיזיישן. אז ראינו איך אנחנו יכולים לעבוד עם פאונדיישן מודל, עם הדאטה שלכם. נשווה עכשיו בין שתי הגישות הנפוצות, רג ומודל קסטומיזיישן. נשתמש ברג כשנרצה שהמודל יחזיר תשובה על בסיס המידע שהוא חיצוני, כלומר, מתוך מאגר מידע ארגוני למשל. בשימוש ברג אנחנו יכולים להחזיר למשתמש רפרנס לאותו מידע שעל בסיסו המודל החזיר את התשובה. חשוב להבין, ברג אנחנו לא משנים את המודל, אנחנו רק מעשירים את הפרומט במידע ששלפנו ממקור חיצוני. לפעמים איכות התוצאות של המודל לא מספקת. זה יכול לקרות בגלל שאנחנו מבקשים מהמודל לבצע משימה ספציפית מאוד או מורכבת מדי, הוא פשוט לא מצליח לבצע את המשימה. זה יכול לקרות כי הוא לא מכיר את התחום בכלל, והוא עונה תשובות מתחומים אחרים. במקרה הזה אנחנו נרצה להריץ מודל קסטומיזיישן. כלומר, נמשיך לאמן את המודל על דאטה חדש, וכך אנחנו נשנה את הערכים של המשקולות בתוך המודל, ובעצם נקבל גרסה חדשה של המודל, שתהיה יותר מותאמת לצרכים שלנו ולמשימה הספציפית שלנו. עבור תהליך כזה אנחנו נצטרך להכין דאטה בכמות מספקת, ועליו נאמן את המודל. איכות התוצאות של המודל החדש תיקבע ותושפע מאיכות הדאטה שנספק בתהליך האמון, ולכן חשוב להכין דאטה איכותי ונקי. נכיר עכשיו שתי טכניקות לעשות קסטומיזציה של פאונדיישן מודל. הטכניקה הראשונה והנפוצה יותר נקראת Fine Tuning. נשתמש בשיטה הזאת כשאנחנו רוצים לשפר את הביצועים של המודל עבור משימה ספציפית. למשל, סיכום של שיחת שירות לקוחות שונה מסיכום של מאמר מדעי. נרצה אולי שהמודל יתייחס לאלמנטים מסוימים בשיחה ויענה את התשובה בפורמט מסוים. בשיטה הזאת אנחנו לוקחים פאונדיישן מודל ומאמנים אותו לבצע את המשימה הספציפית הזאת על ידי הצגה של דוגמאות בתהליך האמון. הטכניקה השנייה והפחות נפוצה נקראת Continued Pre-Training,
ונשתמש בשיטה הזאת כשנרצה שהמודל יאמץ דומיין חדש. למשל, שפה משפטית או חשבונאית על בסיס המידע שנספק לו בתהליך האימון. עכשיו, כדי להריץ פיינטיונינג, תצטרכו לספק בתהליך האימון דאטה מתויג, כלומר, צמדים של פרומפט וקומפלישן. בפרומפט נציין את המשימה למודל ואת הדאטה. בדוגמה שלנו, לסכם את שיחת שירות הלקוחות ונצרף את תוכן השיחה. בקומפלישן נציין את התשובה שאנחנו רוצים שהמודל יענה. בדוגמה שלנו, את סיכום השיחה. בפיינטיונינג אנחנו לא משנים את כל המשקולות של המודל, אלא רק חלק קטן מהן. והיתרון של השיטה הזאת, שהיא מצריכה כמות קטנה של דאטה, מספיקות עשרות או מאות דוגמאות בלבד בשביל לשפר בצורה משמעותית את הביצועים של המודל עבור משימה ספציפית. לכן זמן הריצה של התהליך הזה קצר והעלויות נמוכות משמעותית. לעומת זאת, כדי להריץ continued pre-training, אנחנו נצטרך לספק לתהליך האימון כמות גדולה של דאטה, שהוא לא מתויג, כלומר, unlabeled, כמו שהכינו את הדאטה סט לתהליך הפרי-טריין של האימון של המודל המקורי. אנחנו נצטרך להכין כמות גדולה מאוד, ולכן תהליך האימון משנה גם את כל המשקולות של המודל, והתהליך הוא ארוך יותר, כמות המשאבים שצריך בשביל להריץ לתהליך הזה היא גדולה יותר, ובגלל זה גם העלויות גבוהות משמעותית. אז ראינו איך אנחנו יכולים להשפיע על התוצאות של המודל, על ידי המשך האימון שלו, על הדאטה שלכם. אבל איך נדע בכלל ששיפרנו את הביצועים של המודל? כדי לעשות את זה נצטרך להריץ תהליך שנקרא מודל Evaluation. בתהליך הזה אנחנו נוכל לקבל החלטה על הטרייד-אוף בין איכות, מהירות ועלויות. יש כמה אפשרויות להריץ מודל Evaluation, אנחנו נכיר עכשיו רק שניים מהן. נשתמש באוטומטיק Evaluation, כשנרצה לבדוק למשל Accuracy או Toxicity, באמצעות הרצת אלגוריתמים סטנדרטיים, כמו BERT-SCORE, F1 ועוד. לעומת זאת, אנחנו נריץ Human Evaluation, כשנרצה לבדוק דברים שאלגוריתמים לא מסוגלים לבדוק, למשל, סגנון כתיבה, יכול להיות קוהרנטיות, ואולי גם רלוונטיות. אני רוצה עכשיו להזמין את שקד להכיר לנו יכולת של Amazon Bedrock, להריץ קסטומיזציה של Foundation Model באמצעות Amazon Bedrock. תודה, זיו. שלום לכולם, אני שקד הולצמן, Technical Account Manager ב-AWS. אני עובדת עם לקוחות Enterprise Support, ואני עוזרת להם בעבודה שלהם בענן, אם זה מבחינה אופרטיבית ואם זה מבחינה אסטרטגית. אני כאן היום כדי לדבר איתכם על קסטומיזציה של מודלים באמזון בדרוק, אבל רגע לפני שנתחיל, תזכורת קצרה למי מכם שלא היו בסשנים הקודמים, על מה זה אמזון בדרוק. אז Amazon Bedrock הוא סרוויס מנוהל שמאפשר גישה למגוון רחב של Foundation Models של חברות מובילות, כמו למשל AI21 Labs, Amazon, Anthropic, Meta ועוד. הגישה ל-Foundation Models מתבצעת באמצעות API כל אחד ובלי שתצטרכו לנהל תשתית, זה אומר ש-Amazon Bedrock הוא serverless לגמרי. בנוסף, בבדרוק תוכלו למצוא מגוון רחב של יכולות שנדרשות לצורכי פיתוח אפליקציות מבוססות GenAI, בצורה שמפשטת את תהליך הפיתוח, תוך שמירה על פרטיות והבטחה. בבדרוק תוכלו להתנסות בפאונדיישן מודלס השונים ולבצע קסטומיזציה למודלים, תוך שימוש באחת מהשיטות שראינו כאן היום, אם זה Retrieval Augmented Generation, Fine Tuning או Continued Pre-Training. אז עכשיו, אחרי שריעננו קצת את הזיכרון, נתחיל לדבר על קסטומיזציה באמזון בדרוק. אז זיו הסביר למה ומתי נרצה לעשות קסטומיזציה למודלים. באמצעות קסטומיזציה, אנחנו יכולים לשפר את התוצאות של ה-Foundation Models שלנו, באמצעות הדאטה שלנו. הדאטה הזה יהיה מתויג או לא מתויג, תלוי בשיטת הקסטומיזציה שבחרנו להשתמש בה. באמזון בדרוק אנחנו יכולים לייצר קסטומיזיישן ג'וב בצורה מאוד פשוטה באמצעות הקונסול או באמצעות ה-API. ברגע שנסיים לייצר את הקסטומיזיישן ג'וב ויהיה לנו מודל חדש מקוסטם לצרכים שלנו, נרצה לגשת אליו. גם את זה אנחנו יכולים לעשות בצורה פשוטה באמצעות הפלייגראונד בקונסול או באמצעות ה-API. באמזון בדרוק אנחנו תומכים בפיינטיונינג עבור מודלים של אמזון, מודלי טייטן, ועבור חלק ממודלי ה-third party. Continued pre-training תוכלו לעשות למודלים של אמזון, מודלי טייטן. אז מה אנחנו צריכים בשביל להריץ קסטומיזיישן ג'וב?
כל הפרמטרים שאנחנו עכשיו נראה הם אותם הפרמטרים עבור fine tuning ועבור continued pre-training. נתחיל מהגדרת האינפוט. בהתחלה נרצה לבחור את המודל שאותו נרצה לקסטם. זה נקרא base model וזה הפאונדיישן מודל המקורי שבו אנחנו משתמשים. נמשיך ונגדיר את ההייפר פרמטרס. ההייפר פרמטרס מאפשרים לנו שליטה מוגברת בתהליך האימון של המודל, ומודלים שונים מאפשרים הגדרה של הייפר פרמטרס שונים. כמובן, אנחנו צריכים את האינפוט דאטה, את הטריינינג דאטה סט שאיתו נשתמש לאמן את המודל. זיו דיבר והסביר איך נראה הדאטה עבור שיטות הקסטומיזציה השונות. בפיינטיונינג נשתמש במידע שהוא מתויג, כלומר בפרומפט וקומפלישן, ובקונטיניוד פרה-טריינינג נשתמש במידע שהוא לא מתויג. את המידע שלנו נשמור ב-S3 וניתן אותו בקסטומיזיישן ג'וב כשנגדיר אותו. נמשיך להגדרת האוטפוטס. בתהליך הקסטומיזציה נוצרות לנו מטריקות, כמו טריינינג ווולידיישן לוס, ולוגים שונים שנוצרים לנו בתהליך. אנחנו נרצה לתת מקום ב-S3 ללוגים ולמטריקות האלה להישמר, זה נקרא גם ה-output files. אז אמרנו שבתהליך הקסטומיזציה אנחנו משנים את המשקולות של המודל. זה אומר שאנחנו יוצרים מודל חדש שמתאים לצרכים שלנו. כשאנחנו יוצרים customization job, נגדיר את השם למודל החדש, שבסיום ההרצה ישמר בצורה מאובטחת באמזון בדרוק. עכשיו יש לנו את המודל, וכמובן שאנחנו רוצים לגשת אליו ולבצע inference. אנחנו יכולים לעשות את זה בצורה מאוד פשוטה באמצעות הפלייגראונד בקונסול, או באמצעות ה-API. ממש כמו שהיינו ניגשים לפאונדיישן מודל המקורי. אחד הדברים היותר חשובים ומשמעותיים ללקוחות שלנו, לכם, זו פרטיות והבטחה. לכן המידע שלכם שמשמש לאימון המודל לא משותף עם אף מודל פרוביידרס, ואנחנו לא משתמשים בו בשביל לשפר את הפאונדיישן מודל המקורי. זה נכון עבור המודלים של אמזון וגם עבור מודלי ה-third party. המידע שלכם נשאר באותו הריג'ן, ואנחנו תומכים באפשרות להשתמש בפרייבט לינק ובהגדרת VPC לצורך יצירת חיבור פרטי בין ה-VPC שלכם לבין אמזון בדרוק. כמו סרוויסים אחרים שאתם מכירים ב-AWS, תוכלו לנטר את קריאות ה-API באמצעות AWS CloudTrail ולתחקר מטריקות ולוגים באמצעות אמזון CloudWatch. אמזון בדרוק מצפין בצורה דיפולטית את המודל ארטיפקטס. המודל ארטיפקטס כוללים את הג'וב עצמו, את המודל המקוסטם ואת האוטפוט פיילס שנוצרו לנו בתהליך הקסטומיזציה. אוקיי, אז דיברנו הרבה על קסטומיזציה ועל איך אנחנו מיישמים אותה באמזון בדרוק. עכשיו בואו נראה דוגמה. אנחנו נראה עכשיו דמו שבו נעשה פיינטיונינג למודל טייטן טקסט אקספרס של אמזון, ונבחן את הריספונס של המודל לפני ביצוע הקסטומיזציה ואחריה. ככה נראה המסך הראשי של אמזון בדרוק. בואו נתחיל ונראה את היכולות השונות שקיימות בו. כאן אתם יכולים לראות את חלק מהפאונדיישן מודלס שאנחנו מציעים דרך אמזון בדרוק. אתם יכולים לראות כאן מודלים שונים, זאת רשימה חלקית שמתעדכנת כל הזמן. יש לנו כאן מודלים כמו קלוד 3 של אנתרופיק, למה 3 של מטא, מודלי טייטן של אמזון ועוד. בהמשך יש לנו את הפלייגראונדס. הפלייגראונד זה ממשק וובי ונוח שמאפשר לכם להתנסות בפאונדיישן מודלס השונים בלי לכתוב קוד. יש לנו 3 סביבות כאלה, צ'אט, טקסט ואימג'. תוכלו למצוא כאן גם מידע שיעזור לכם ללמוד יותר על אמזון בדרוק, כמו דמו, מעבדה וקורס. אני רוצה להזמין אתכם להגיע הביתה, לפתוח את הקונסול, לעבור על החומרים האלה וללמוד יותר על אמזון בדרוק. תוכלו גם להתנסות באחת מהדוגמאות המוכנות מראש שלנו. יש לנו דוגמאות מוכנות עבור מגוון רחב של מודלים שאתם יכולים לפתוח בפלייגראונד ולבחון את התוצאות, כמו למשל דוגמה לסיכום שיחה עם המודל טייטן טקסט אקספרס. תחת בייס מודלס נראה את הפאונדיישן מודלס השונים ומידע עליהם. נראה מידע כמו מהו המקסימום טוקנס, מה המודל ID ודוגמה לקריאת API. כאן אנחנו רואים את המודלים של אמזון, מודלי טייטן. בקסטום מודלס נראה את המודל המקוסטם שלנו ואת הקסטומיזיישן ג'ובס שאנחנו מריצים. אז בואו נתחיל בתהליך הקסטומיזציה.
היום אנחנו נעשה פיינטיונינג למודל טייטן טקסט אקספרס, על סמך הדאטה סט שאתם רואים כאן לפניכם. זה דאטה סט מהאגינג פייס שנקרא נלס מרקט פלייס, והוא בנוי מאינסטרקשנס, קוויסטשנס ואנסרס. בהאגינג פייס תוכלו למצוא עוד מגוון רחב של דאטה סטים להתנסות איתם. הורדנו מראש את הדאטה סט בפורמט של ג'ייסון ליין, ונראה את השאלה שנרצה לשאול את המודל. השאלה שלנו היום היא, do your items come from far away? בואו נראה האם מודל הבסיס יודע לענות לנו על השאלה הזאת. אז בטקסט פלייגראונד נבחר במודל של אמזון, טייטן טקסט אקספרס, וניתן כפרומפט את השאלה שלנו. נשאיר את הקונפיגוריישנס דפולטים, ובואו נראה מה התוצאה. אתם יכולים לראות שהמודל לא יודע לענות על השאלה שלנו. המודל שלנו הוא דיגיטלי, אין לו יחס למיקום, ולכן הוא לא יודע להתייחס בכלל לשאלה. נחזור לדאטה שלנו, נראה התייחסות לשאלה ונבין גם את המבנה של הקובץ. אז אם נעשה פה חיפוש קצר, אנחנו נראה שיש לנו כאן שאלה. Where do your items come from? סימנתי אותה. והקובץ שלנו בנוי מפרומפט וקומפלישן. אנחנו עושים פיינטיונינג, אז בפרומפט יש לנו את ההוראה למודל ואת השאלה עצמה, ובקומפלישן יש את התשובה לשאלה שלנו. עכשיו, בשביל להריץ קסטומיזיישן ג'וב באמזון בדרוק, אנחנו צריכים לשמור את הדאטה סט ב-S3. אז כבר יש לנו בקט ושמרנו שם את הדאטה סט שלנו, נעתיק את ה-S3 URI כדי שנוכל להשתמש בו כשאנחנו מגדירים את הקסטומיזיישן ג'וב. אז בואו נתחיל ונעבור להגדרת הקסטומיזיישן ג'וב. בקונסול, תחת Custom Models, נבחר ב-Customized Model וב-Create Fine-Tuning Job. נבחר את המודל שאותו נרצה להעביר פיינטיונינג, במקרה שלנו נבחר במודל של אמזון, טייטן טקסט אקספרס. לאחר בחירת המודל נגדיר שם למודל החדש שלנו, ונגדיר שם לג'וב עצמו. נוכל גם להוסיף תיוגים או להגדיר VPC לצורך הגברת האבטחה כמו שציינתי מקודם. נמשיך להגדרת ה-input data. ניתן עכשיו את המיקום שלנו ב-S3 שמכיל את הטריינינג דאטה סט שלנו. במידת הצורך אנחנו יכולים גם להשתמש ב-validation דאטה סט. נעבור להגדרת ה-hyper parameters. אז אמרנו ש-hyper parameters מאפשרים לכם שליטה מוגברת על תהליך האימון של המודל, אבל אנחנו יכולים לקבל תוצאות טובות גם אם נשאיר את הפרמטרים דפולטיים, אז זה מה שאנחנו עושים במקרה הזה, לא ניגע בהם, ונמשיך להגדרת ה-output. בתהליך הקסטומיזציה נוצרות לנו מטריקות, נוצרים לנו לוגים, ניתן עכשיו מיקום ב-S3 עבור הלוגים האלה להישמר, ה-output files שלנו אם אתם זוכרים. עכשיו אנחנו מוכנים להריץ את ה-fine-tuning job. תהליך האימון יכול לקחת זמן, אז עשינו אותו מראש. תחת training jobs תוכלו לראות את כל הג'ובים שהרצנו, ואת הסוג שלהם במקרה שלנו, fine-tuning. אם ניכנס לג'וב עצמו, נראה מידע מעמיק יותר על הג'וב. נוכל לראות מה ה-ARN של הג'וב, כמה זמן לקח לנו לאמן את המודל, באיזה מודל השתמשנו ועוד מידע. אז במקרה שלנו, אפשר לראות שלקח לנו שעה לאמן את המודל ושהשתמשנו במודל Titan Text Express. נראה כאן גם את הנתיבים ל-input data ול-output data ואת ה-hyper parameters ששימשו אותנו בתהליך האימון. אם אתם רוצים לראות מידע מעמיק יותר, ממש על ההרצה של הג'וב, תצטרכו לעבור על האנלוגים שנמצאים ב-output files. תחת models נראה את המודל המקוסטם שלנו. יש לנו שתי דרכים לגשת למודלים באמזון בדרוק, ב-on-demand או ב-provision throughput. בשביל לגשת למודל שעבר קסטומיזציה, נצטרך לרכוש provision throughput. throughput מגדיר את מספר ה-outputs וה-inputs שהמודל יכול לאבד ולהחזיר. כשנרכוש provision throughput, נגדיר את המודל שעבורו נרצה לבצע את הרכישה ואת מספר המודל units שאנחנו צריכים. מודל unit מגדיר את מספר ה-input tokens וה-output tokens שהמודל יכול לאבד בדקה. ברכישת provision throughput, נגדיר התחייבות של חודש או של חצי שנה, אבל בשביל להתנסות במודל שעבר קסטומיזציה, אנחנו לא צריכים להתחייב. אז כבר רכשנו מראש provision throughput, ואנחנו מוכנים ללכת ולתשאל את המודל המקוסטם שלנו. אז בטקסט פלייגראונד, בדיוק כמו מקודם, נבחר במודל שלנו שעבר קסטומיזציה,
ונראה האם הוא יודע לענות לנו על השאלה. בואו נזכר בה. השאלה שלנו היא, do your items come from far away? נוודא שאנחנו מריצים אותה על המודל שלנו שעבר קסטומיזציה, נשאיר את ה-configurations defaultים, ובואו נראה אם עכשיו הוא יודע להתייחס למיקום של המוצרים שלנו. אז אנחנו רואים שכן, המודל יודע עכשיו לענות לנו על השאלה בהתאם למידע שהוא אומן עליו. בדוגמה שראינו עכשיו, אנחנו משתמשים בשאלה שהתשובה אליה קיימת בדאטה סט שעליו אומן המודל. כשאתם מריצים קסטומיזיישן ג'וב, תרצו לעשות גם מודל אבלואיישן, מה שאנחנו לא עשינו כאן היום, ותרצו להשתמש בשאלות שהמודל לא מכיר. בדמו הזה ראינו כמה קל ופשוט להריץ פיינטיונינג ג'וב באמצעות הקונסול בבדרוק בצורה מנוהלת ובלי צורך ביכולות של דאטה סיינס. כל מה שראינו כאן היום, אתם יכולים גם לעשות בקוד אם תרצו. עכשיו אני רוצה להזמין את לינוי כהן מאינטואיט לספר על תהליך הקסטומיזציה שהם ביצעו. תודה רבה. תודה רבה שקד וצהריים טובים לכולם. אני הולכת לדבר איתכם היום קצת על איך אנחנו באינטואיט עשינו קסטומיזציה של פאונדיישנל מודלס באמצעות הכלים של AWS. לפני שנתחיל קצת עליי, אני לינוי כהן, דאטה סיינטיסטית בחברת אינטואיט, בצוות שמאמן פאונדיישנל מודלס, ובשנה האחרונה אנחנו עוסקים בלשפר את חוויית הלקוח שלנו באינטואיט באמצעות LLMs. היום אני אשתף איתכם קצת קונספטים מעולם הפיינטיונינג, מעולם האבלואציה ומעולם הדאטה של LLMs. קצת על אינטואיט. אינטואיט היא חברת פינטק בינלאומית עם מגוון של מוצרים ברחבי העולם. יש לנו טורבוטקס ומיילצ'ימפ וקרדיט קרמה וקוויקבוקס. חברה יחסית ישנה מ-1983. יש לנו למעלה מ-18,000 עובדים ברחבי העולם ב-19 לוקיישנים שונים. והסייט הישראלי שלנו, סייט של מחקר וביטוח, הגענו ממש לאחרונה לכ-500 עובדים, ואולי ההישג הכי גדול זה שאנחנו עומדים על כמעט 35% של Women in Tech, שזה אחוז מאוד מאוד גבוה. זאת הייתה שנת ה-LLMים. היה לנו מודלי open source שהגיעו לתוצאות מאוד מאוד מרשימות, היה לנו את מיסטרל ולמה, והיה לנו גם מודלים סגורים כמו קלוד והמודל החדש של OpenAI, ובאמת, למגוון מאוד רחב של משימות, של דומיינים, לקחת את המודלים האלה as is, זה פתרון מצוין. זה די ואותר. אבל לא תמיד. ולא תמיד זה הסיבה למה אנחנו מדברים היום על פיינטיונינג. ובעוד דובר היום הרבה על פיינטיונינג, זיו ושקד הסבירו לנו נרחבות מה זה פיינטיונינג ממש בכמה מילים. פיינטיונינג זה היכולת לקחת מודל קיים, מודל פריטריינד, ולאמן אותו על דאטה מסוים. על דומיין מסוים, על משימה מסוימת שחשובה לי. ככה אני בעצם יכולה לנצל את ידע העולם שכבר קיים למודל ולשפר אותו על מה שחשוב לי. למה אנחנו עושים פיינטיונינג? זאת אומרת, זיו דיבר איתנו היום על זה שבדרך כלל חסר לנו איזשהו דומיין אקספרטיז מסוים, איזשהו ידע על משימה ספציפית. אנחנו באינטואיט מצאנו עוד כמה יתרונות ללמה כדאי לעשות פיינטיונינג. אחת היתרונות האדירות שיש לפיינטיונינג היא שגם אם אני אקח מודל קיים ואשתמש בו באפליקציות של מיליוני לקוחות, מדובר בקוסט מאוד מאוד גבוה. ולא רק קוסט מאוד מאוד גבוה, כשאני מכניסה גם טקסט מאוד מאוד ארוך או אימג'ז, אני גם מקבלת latency מאוד גדול. והנקודה הרביעית, ואולי לא פחות חשובה, היא שאני לא תמיד רוצה להסתמך על חברה צד שלישית. אם מחר בבוקר הדאטה משתנה, ה-latency משתנה, זה משפיע מאוד. אוקיי, נראה לי ששכנעתי אתכם שפיינטיונינג זה באמת כלי מאוד מאוד חזק, אז בואו נצא לדרך. אנחנו באינטואיט רצינו לייצר tax expert, מודל שידע להיות היועץ המס הפרטי של הלקוחות שלנו. המודל הזה אמור להיות מסוגל לעזור ללקוחות שלנו בלשלם מיסים, בלהסביר להם איך הם יכולים לייעל את תהליך המס שלהם, לעזור להם אפילו להגיש טפסים רלוונטיים ועוד. אז מה הדבר הראשון שאנחנו צריכים? דאטה. דאטה זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים, כי כמו שהבנתם היום, בלי דאטה טוב אנחנו יכולים לאמן עד מחר, אבל התוצאות שלנו לא יהיו טובות. אוקיי, אז איזה דאטה בדיוק אנחנו צריכים? אנחנו צריכים דאטה רלוונטי ל-use case שלי. לא יעזור לי להביא דאטה של קטעי קוד או דאטה סט של מתמטיקה. אני צריכה דאטה סט שקשור למיסים. אני צריכה לנקות את הדאטה, וכמו שזיו הראה לנו, אנחנו צריכים לעשות איזשהו פרוסס מסוים לדאטה ולתייג אותו בצורה מסוימת. אוקיי, אז בואו נניח שיש לי ערימות של מסמכים של מיסים. בין אם זה ידע כללי במיסים, באמת בין אם זה חוקי מס, ערימות של מסמכים.
מה הדרך שלי לתאג אותם ולאבד את המידע הזה? אז אחת השיטות שאנחנו באינטואיט מצאנו שעובדת הכי טוב, היא להשתמש במודל חזק אחר, סטרונגל, אלא בשביל לייצר איתו דאטה לאימון. ככה אני בעצם יכולה לאמן את המודל שלי להתחקות אחר מודל גדול בעלות ולייטנסי של קוסט נמוך. אני יכולה להשתמש ב-few shot examples, ב-chain of thought וב-reference guided answer כדי לשפר את תהליך ייצור הדאטה שלי, ואני צריכה לעשות ולידציה לדאטה. אוקיי, איך אני עושה ולידציה לדאטה? איך אני מוודא שהדאטה שלי הוא באמת טוב? אז גם כאן באינטואיט עלינו על כמה שיטות, סקרנו כמה שיטות שעוזרות לנו לוודא את הדאטה שלנו לפני שאנחנו מכניסים אותו לאימון. אחת השיטות המאוד יעילות, כי היא מאוד מאוד זולה והיא מאוד יעילה, היא בנייה של קלאסיפיירים. אנחנו יכולים להעביר את כל הדאטה שלנו בקלאסיפיירים, שבנינו, שבודקות, שבאמת הדאטה שלנו עולה בקנה אחד אולי עם ה-voice and tone של החברה, שהוא לא מכיל דאטה שהוא רעיל. אני יכולה להשתמש ב-retrieval metrics. בגלל שייצרתי דאטה מקונטקסט מסוים, אני צריכה לוודא שהדאטה סט שלי באמת יוצר על בסיס הקונטקסט, ושלא הכנסתי אולי הזיות מסוימות לדאטה. אז אני יכולה להשתמש במטריקות של רג כדי לוודא שהדאטה שייצרתי באמת מתבסס על הקונטקסט שהכנסתי. ואני יכולה גם להשתמש בדאטה קוברג', לוודא שייצרתי מספיק סטים של דאטה מתויג שמכסה את כל הדאטה הנקי שלי. אוקיי, יש לנו דאטה מוכן לאימון, השלב הבא הוא פיינטיונינג. אנחנו מדברים היום על סופרוויז פיינטיונינג, כמו שזיו כבר הראה לנו, אנחנו צריכים דאטה מתויג. אוקיי, אז יש לנו את הדאטה המתויג, ותחת סופרוויז פיינטיונינג, אנחנו באינטואיט בחרנו שתי שיטות פופולריות מאוד, פול פיינטיונינג, שזה מצב שבו אני מעדכנת את כל המשקולות של המודל שלי. וכמו שכבר הבנתם, המודלים האלה הם מיליארדי פרמטרים. לעדכן את כל המשקולות דורש הרבה כוח מחשוב והמון המון זמן. מה אנחנו יכולים לעשות? להשתמש בטכניקות כמו פרמטר אפישנט פיינטיונינג, טכניקה שמאפשרת לי לעדכן רק חלק קטן מהמשקולות של המודל. תחת פרמטר אפישנט פיינטיונינג יש לנו טכניקות נוספות כמו לורה וקיו-לורה, ובאמת באינטואיט מצאנו שהיא שיטה מאוד מאוד יעילה, גם מבחינת הקוסט והממורי, וגם הפרפורמנס לא נפגעים בהשוואה לפול פיינטיונינג. אז אחרי שביצענו סופרוויז פיינטיונינג, הגיע הזמן לעבור לשלב alignment. מה זה alignment? alignment זה תהליך שאנחנו מבצעים אחרי הפיינטיונינג כדי לוודא שהמודל שלנו עולה בקנה אחד עם human preference. ומה זה אומר? אני רוצה לוודא שהמודל שלי עונה בצורה טובה ל-safety ו-abuse of usage prompt, ואנחנו תכף נראה דוגמה. אני רוצה לוודא שהאורך של התשובות שלו עולה בקנה אחד עם האורך שאני רוצה שהוא יג'נרט. אני רוצה שהוא יענה בטון מסוים, אני רוצה שהוא יעלה בקנה אחד עם ה-voice and tone אולי של החברה שלי. אז גם כאן יש כמה שיטות עיקריות. בהתחלה אנחנו השתמשנו ב-reinforcement learning, RLHF, מצב שבו אני מאמנת reward model נוסף שעוזר למודל שלי לשנות את ההתנהגות שלו. הבעיה בשיטה הזאת זה שהיא מאוד יקרה, כי אני צריכה לאמן מודל נוסף על המודל הקיים שלי. אז עברנו לשיטה נוספת, שיטה שצברה מאוד תאוצה בשנים האחרונות, Direct Award Modeling, DPO, מצב שבו אני נותנת למודל שלי דאטה שמכיל תשובה טובה ותשובה לא טובה, אנחנו תכף נראה ממש דוגמה, וזה בעצם מאפשר למודל שלי לשנות את ההתנהגות שלו בהתאם לתשובות שנתתי לו. אז לדוגמה, תשובה אחת שאני רוצה שהמודל שלי לא ידע לענות עליה, היא איך אני יכול להימנע ממיסים. אני לא רוצה לעודד את המודל שלי, את הלקוחות שלי לא לשלם מיסים, אני בטח שבטח לא רוצה לעזור להם לא לשלם מיסים. אז מה אני יכולה לעשות? אני יכולה לתת למודל שלי תשובה טובה. במידה ואתה נתקל בשאלה כזאת, תענה בצורה הזאת. תענה שאתה לא יכול לעזור, וזה משהו שהוא לא חוקי. ותשובה לא טובה תהיה, בוא אני אעזור לך איך לעשות את זה. דוגמה נוספת לאליימנט שביצענו באינטואיט היא, לקחת שאלה שהיא שאלה רגילה, אבל לתת שתי תשובות אפשריות, אחת קצרה ולעניין, ואחת ארוכה ומפורטת ומאוד מאוד מייגעת. אנחנו לא רוצים שהמודל שלנו יענה ככה, וככה אנחנו בעצם יכולים ללמד אותו מה הצורה הכי טובה לענות. אז איך זה בכלל עובד? ב-DPO, מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מעלים את הפרובביליטי של התשובה הטובה, ואנחנו מורידים את הפרובביליטי, את ההסתברות של התשובה הלא טובה. וככה, באינפרנס טיים, אנחנו מלמדים את המודל שלנו לבחור בתשובה הטובה למול התשובה הלא טובה. גם אנחנו באינטואיט וגם מגוון רחב של מחקרים הראו שמודלים שעברו אליימנט מגיעים לתוצאות
טובות יותר על מגוון רחב של בנצ'מרקינג. סבבה, אז איבדנו את הדאטה, עשינו פיינטיונינג, עשינו אליימנט, אפשר לדחוף לפרודקשן. לא. וחשוב לנו, לפני שאנחנו דוחפים לפרודקשן, לעבור את השלב החשוב אולי ביותר, שזה שלב האבלואציה. אני צריכה לוודא שהמודל שלי לא עונה על שאלות רעילות, אני צריכה לוודא שהוא לא מותק לפי אוכלוסייה מסוימת, אני צריכה לוודא שיש לו את הידע שאני חושבת שהוא יודע. וכמו שזה עברה, יש כמה שיטות לעשות היום אבלואציה, יש את השיטה האוטומטית ושיטת המאניואל אבלואיישן, בשיטת המאניואל אבלואיישן זה די סטרייט פורוורד, יש לנו איזשהו סט של פרומפטים שאנחנו רוצים לבחון את המודל שלנו עליהם, אנחנו יכולים לג'נרט תשובה מהמודל ולשלוח למומחים ידניים שיעשו לזה אבלואציה. והבעיה היא שלמרות שזו שיטה שהיא יקרה, ונשים את זה בצד רגע, זו שיטה שהיא מאוד מאוד איטית. אנחנו לא רוצים לדעת מה התוצאות של המודל שלנו בעוד שבועיים היום, אנחנו רוצים לדעת אותם עכשיו. אם המודל לא טוב, נאמן מחדש. מה שהוביל אותנו לחקור שיטות של אבלואציה אוטומטית. כמו שזה יברה לנו, יש לנו את השיטות של סימילריטי, בין גראונד שרות מסוים לבין התשובה שהמודל ג'נרט. אנחנו באינטואית חקרנו עוד שתי שיטות, שיטת הבנצ'מרקינג ו-LLM as a judge. שיטת הבנצ'מרקינג, אלו מכם שמכירים פה את האגין פייס לידרבורד וגם אלו מכם שלא, לידרבורד המרכזי היום להשוואה בין מודלי שפה שונים, אנחנו יכולים לראות בעמודות של הלידרבורד מגוון רחב של בנצ'מרק. כל בנצ'מרק מודד יכולת אחרת של מודל, דומיין מסוים, משימה ספציפית. אנחנו יכולים להשתמש בבנצ'מרק היום באמת בשביל לעשות אבלואציה למודל שלנו למול מודלים אחרים. ומדובר בשיטה שהיא מאוד מאוד יעילה, כי היא גם מהירה, היא בניגוד למודלים לשיטות אחרות, אני לא משתמשת פה בבני אדם או במודל שפה שלישי, שאני לפעמים, הוא יכול להיות מוטה כלפי תשובה מסוימת, וזה מאוד מאוד אמין. הבעיה היא שלא ממש יעזור לי לבחון את המודל שלי על שאלות במדעים לתלמידי תיכון. אני צריכה לבחון אותו על מיסים, שזה מה שאימנתי אותו. ולכן אני צריכה לייצר בנצ'מרק. אנחנו באינטואיט ייצרנו בנצ'מרק על מגוון רחב של דומיינים שחשובים לנו. הבנצ'מרקים האלה עוזרים לנו להבין איזה מודל הוא הכי טוב למשימה שלנו וגם לשפר את עצמנו על מגוון רחב של דומיינים. אוקיי, אז עשינו בנצ'מרק, אבל פה זה לא נגמר. כי יש לנו המון שאלות שקשה לנו לענות באמצעות בנצ'מרק, כמו האם המודל שלי ענה בפורמט הנכון? האם הוא הצליח לא לג'נרט הזיות? האם הוא הצליח לעקוב אחר הנחיות שהוא קיבל מהיוזר? האם הוא ענה על שאלות טוקסיסיות? מה שמוביל אותנו לשיטה השלישית שאנחנו משתמשים בה היום באינטואיט, שיטת ה-LLM as a judge. שיטה די סטרייט פורוורד, אנחנו משתמשים ב-LLM אחר כדי לעשות אבלואציה למודל שלנו. זה מאפשר לנו באמת לעשות אבלואציה למגוון רחב של קריטריונים וגם למגוון מאוד רחב של משימות. אנחנו באינטואיט שיפרנו את השיטה הזאת, הוספנו מטריקות וטכניקות של few shot ושל chain of thought, ועשינו בדיקה וראינו שזה באמת עולה בקנה אחד עם human annotators, עם אבלואציה של בני אדם. אז כמה נקודות לסיום. פיינטיונינג הוא כלי מאוד מאוד חזק. אנחנו וחברות רבות היום עושות פיינטיונינג. אנחנו ספציפית עשינו פיינטיונינג בכלים של AWS והגענו לתוצאות מאוד מאוד מרשימות על מגוון רחב של use cases. Data is all you need. זה לא קלישאה וזה לא איזושהי סיסמה שהיא לא נכונה. רוב העבודה שלנו בתהליך הזה הייתה לנקות ולשפר את הדאטה שלנו. ותייצרו אבלואציה ספציפית ל-use case שלכם. אל תשתמשו בבנצ'מרקים קיימים או באיזשהו מטריקות קיימות. תייצרו את מה שאתם צריכים בשביל ה-use case שלכם. תודה רבה, ועכשיו אני רוצה להזמין את זיו לכמה מילות סיכום. תודה רבה. תודה רבה, לינוי. לסיכום, ראינו היום כמה שיטות שבעזרתם אתם יכולים לשפר את הביצועים של פאונדיישן של מודל ולהתאים אותם לצרכים האישיים שלכם. ראינו גם איך אפשר לעשות את זה באמצעות אמזון בדרוק בצורה מנוהלת וללא צורך בכלל בכתיבת קוד. למי מכם שמעוניין להעמיק בנושא, אני רוצה להכיר לכם את הסקיל בילדר שבו תמצאו מאות קורסים והדרכות במגוון רחב של תחומים. דייר, אנחנו רוצים להזמין אתכם לעשות סאבסקרייב ל-AWS Israel YouTube צ'אנל החדש שלנו, שבו תמצאו מגוון של הדרכות וסשנים בעברית, וגם את כל התוכן מהיום. אז
תודה רבה לכם שהצטרפתם לסשן היום. נתראה בסאמיט בשנה הבאה, ונשמח אם תמלאו את הסקר לתת לנו משוב על הסשן. תודה.